רינה מדברת עם בת אחיה, ובינתיים היא עושה את מה שהיא עושה לה כמה פעמים בחודש. היא עושה לה גם תספורת וגם מניקור ופדיקור. סיפרו לי את הכל. רינה עושה את זה באהבה, ואיך שאמא שלי רואה את רינה, היא מגישה ישר את הידיים שלה. אמא, תביא לי לראות. בת 95. איזה יופי. הלוואי עלינו עד 120. הלוואי עלינו אריכות ימים כזו.